יש לך שעות קפה פה. מה? טוב, בוא נראה, זה לא טוב. בוא נראה גם הערב. השוקת מלאה. אפילו שהתחילה לעלות האור, הוא חזרתי עוד פעם לאדום שלך, לראות האופניים ששמתי בפנים לא נסגרו. של לא זה משהו אחר. בעברית גם טוב. אם אתה יכול להגיד לי בבקשה מה קרה פה בלילה ואיפה הבית שלך ואיפה הבתים של החברים שלך פה שראית מה קרה להם? בלילה ממש לא הייתי פה, אבל הבן שלי היה פה ודיווח לי כל הזמן. רוב הפגיעה שהייתה פה היא לא הייתה במשך הלילה, היא הייתה אחר הצהריים אתמול. הבית שלי הוא בצד השני של הקיבוץ, הוא לא נפגע. בשורת בתים הזאת 5 ילדים שלי גרים וכל הדירות שלהם נשרפו. כל 5, 1, 2, 3, 4 ו5 נשרפו טוטלית לגמרי. בגדול הנזק בקיבוץ הוא בגזרה הזאת, הגזרה הדרומית של הקיבוץ, וזהו. שם משפחה? זאב שבתאי. איך אתה מרגיש הבוקר הזה עם החג? מוקדם להביע רגשות. אני נולדתי פה, וכל מה שיש פה צמח איתי, צמחתי איתו, ואני לא חושב שיש מילים, לפחות לא בלהט האירועים, שיכולים לבטא את העוצמה ואת הגודל של האסון הזה, גם מהבחינה הפיזית וגם מהבחינה הרגשית, שאין שום דרך לבטא אותה.
לפחות לא ברגע זה. זה האסון הכי גדול שבית אורן באזור הזה חווה כן, כן, אנחנו חווינו שריפות לאורך כל 70 השנים האחרונות. אני זוכר שריפות, והיו המון, וגם באזור הקרוב לבית אורן, גם המדרון הזה כבר נשרף. אף פעם לא ממש בתוך הקיבוץ, פעם אחת היה גם בתוך הקיבוץ קצת. עוצמה כזאת, זאת אומרת, נזק כזה גדול ועוצמות כאלה של להבות, לא זכור לי. ואני מכיר את רוב השריפות שהיו בכרמל, הייתי שותף פעיל בכיבוי שלהם ובכל הדברים, לא היה דבר כזה. היה פה צירוף נתונים מאוד מיוחד של יובש חריג, של כל אורך הקיץ ושל אין חורף. אפילו עצים שבדרך כלל לא נדלקים או נדלקים לאט לאט, הפעם בערו בבת אחת, ובאמת אירוע חריג. תודה רבה. תודה. אתם רוצים משהו אותנטי? לא נותנים לי לעלות לשידור רק לחיפה. נראה לך שמישהו מדבר? אורן? לא, אני לא קשור לסיפור. אוקיי. אני לא רואה מישהו שיחבר. כל מיני. לילה לא. סיור מפקד הכבאים. זה מה שאומר החדש? כן, אני ראיתי פה בכניסה, בירידה של האבן, החורש אלונים מצד ימין, שהוא לא נשרף. יש שם על יד... סלח לי שאני נראה כמו אחד שחיבה אש כל הלילה. בבקשה. שאל שאלה. Can you tell me what happened here last night and if you can explain it please? Well, it didn't start last night. Actually, it started yesterday around noontime. There was a big flame and smoke coming up from the eastern mountain, from the Osfia village. And at first we thought it's a regular fire that we have every summer almost. And it became stronger and stronger, and we're pretty sure it was started by arsons. There were plenty of spots that the fire started from. And we fought the fire all night long. As you can see, all the southern edge of the kibbutz was burnt. And we didn't get much help from the fire department. We get some. Actually, my neighborhood was saved by a fire truck from kibbutz Achotrim. And Achotrim, yay, you saved my house. And that's what happened. And one of your houses burned. One of your houses, these houses or? These houses they're not mine. Most of them are occupied by younger people, and the higher ones are family houses that was completely burned. My house it's an American house, actually, a wood house. It's down there, and it was this close to the fire. Is it the biggest damage you experienced? Yeah, definitely. Well, I was born here like 42 years ago, and it's the largest fire that we ever had, and it's the most destructive one. We are all very surprised. At first, we thought another fire, and it was kind of like the saying, the wolf is coming, and then it's saying, it's telling us it's a wolf again. This time it beat us hard. Your first name, your third name, and where you're from? My name is Yochai Cohen. I was born here in Bet Oren, so I'm from here. Okay, anything you want to add? Like you experienced the